תורה בראשית, השם מגלה לאברהם את תוכניתו בקשר לסדום. ترجمهش میشود پروردگار با ابراهام نخل میکنه نیت شه یا که مقصد شه یا که هدف شه در برای سدوم سدوم میشود סתום משווה שער עוד בו שער מה אלה? סדום שער פריבודה משווה ויקום משם האנשים וישקיפו על פני סדום ואברהם הולך עמם לשלחם ואדוני אמר המחסה אני מאברהם אשר אני עושה ואברהם היו יהיה לגוי גדול ועצום ונברכו בו כל גויי הארץ כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך אדוני לעשות צדקה ומשפט למען הביא אדוני על אברהם את אשר דיבר עליו ויאמר אדוני זעקת סדום ועמורה כי רבה וחטאתם כי כבדה מאוד ארדה נא ואראה הקצקתה הבאה אלי עשו קלה ואם לא הדעה. מה זה אומר? אחר כך קמו האנשים והלכו והשקיפו מרחוק על סדום ואברהם הלך איתם ללוות אותם בדרכם ואדוני אמר בליבו לא אסתיר מאברהם את מה שאני עומד לעשות לסדום הרי אברהם יהיה לעם גדול ועצום וכל עמי הארץ יתברכו בו ואני אוהב אותו אכן אגלה לו את מה שאני עומד לעשות לסדום כדי שיצווה על בניו אחריו שישמרו את דרך אדוני לעשות צדקה ומשפט כדי שאדוני יקיים את מה שהבטיח לאברהם אמר אדוני, זעקת תושבי סדום ועמורה גדולה והחטאים שלהם כבדים מאוד. ארד לשם ואראה אם באמת חטאו כפי שמעידה הצעקה המגיעה אליי או שלא אדע מה לעשות להם. תורה בראשית אדוני מגלה לאברהם את תוכניתו בקשר לסדום יעני כי פרוורדיגור מיד שאויתי עוד סמוד באברהם נחל מקנדה שירה נחל מקנדה בעדן איסי מרדקי נרמימוני
Abraham huzur kardanı va va paygomi parvardigora rasondan oidi tavallud kardani farzan as Sara מחזנה רו בטרפי נזר בטרפי סדום מקנן ברבונה משוון רו בטרפי סדום אברהם בושם גוסל שום מקנן פרוונדיגור דרדי לשמיגה וכחדש בחדש מיגה מחסד פינהון נמקנם אז אברהם נייד מה בנייד ההדף מה אוידי סדום מחסד אברהם קאומי קלון נשמע אז אברהם שג'ראי קלון נברוי שג'ראי דור דרוז נברוי והמי קאומוי רוי דניון בא אברהם דוי נקרא בונה מקנן שום כימה דוסט מדורום אברהם בעמי חותיר מה נהיית המחסד מה נשות סדום נקל מקנם כמעט שקור מקנם סדומה תוקי נמונה עברת שווה אי סדום בשג'רה אברהים יעני כי שג'רה אברהם ובתרסן כי אוכיבתי גנוהוי עזים במיסול המי סדום והאמורה משווה נקי אגר סידיק שוואן ג'דן עזר דורם שג'לאי אברהם נקי אגר סידיק בושן אמין בושן חוקמי בועד אל כנן ונז דחדו נז דפרוורדיגור רוס רב רוס ביויין מה ברכת שון מיתם? ואון שזה כמעט ועדה דודגים באברהם העמוד שזה נשיא בי שג'רי אברהם מגרדונם פרוונדיגון אמר מקנאו מגע כי דוד רואי אהולי סדום ועמורה בשור עזים אסת דה נזר דורה מחסד חרומיו שונה גנוהו שונה נזדי פרוורדיגור בשור וזמין אסת בדרג'ה וזמין אסת כי פרוורדיגור בחוק יקסון קדניאי סדום ועמורה רע עודו סמוד היעניקי چون که خبر واردگی هم به پروردگار نشاطی اهالی صدام و امورا نشاطی رفتار و کردارشون زندگی حرام و گناهاشون
פויום נפרום מרם דיספית למגה מגה מבינום אז פש מצד המי חברוי כמר המי אורן אוהדי סדום והמורה דרכת רוס פושם נמחה לי גפה מגה פעבר דיבור در نظر دوره همون سه مرده که ربونا می شود سونی صدام و اموران نه که اگر در حقیقت راست باشن خبرهایی که با من می آورن شد گروه های عظیم شد من می دانم و ایورا چی کنم این همی خدا پا نکنم